שלום תלמידי איזי ווי, בואו נראה את השאלה הבאה. בשאלה הזו יש לנו שני מלבנים, נתון לנו שהם זהים, ובשניהם חילקו אותם למשולש לבן ושני משולשים שחורים. כעת שואלים באיזה מהם השטח השחור גדול יותר. מה נעשה כדי לפתור את השאלה? בעצם עלינו לראות איזה מהשטחים השחורים גדול יותר. בגלל שהשטח של כל המלבן זהה בין מלבן א' לב', נוכל בעצם לבדוק את המשולש הלבן, ואיפה שהמשולש הלבן יהיה גדול יותר, הוא יבוא על חשבון השטח השחור, ולכן השטח השחור יהיה קטן יותר. ניקח מלבן לדוגמה. כיוון ששני המלבנים זהים, זה לא באמת משנה. אני אוכל לקרוא לצלע הזאת A ולצלע הזאת B, בשני המלבנים. אז במלבן א', מה השטח המשולש הלבן? נחשב שטח משולש בעזרת בסיס כפול גובה. איזה בסיס יהיה לנו קל לקחת? את הצלע הזו. הבסיס שלנו במקרה זה יהיה פשוט A. מה יהיה הגובה ל-A? הגובה ל-A יהיה בעצם המרחק מהצלע הזאת עד לצלע הנגדית לה. כלומר, הצלע השנייה של המלבן. נוכל לסמן אותה כאן. למה שווה הצלע הזאת? הצלע הזאת שווה ל-B. אז קיבלנו השטח הלבן במלבן הראשון שווה בעצם ל-A כפול B. חלקי 2. מה לגבי המלבן השני? במלבן השני אנחנו יכולים לשים לב שקורה לנו אותו דבר. הבסיס שלנו הוא בעצם B. הגובה לבסיס הוא בעצם A. אנחנו רואים שהשטח הלבן זהה בשני המלבנים. ולכן גם השטח השחור צריך להיות זהה בשניהם. לכן נוכל לסמן את תשובה מספר 3. שימו לב. כאשר נותנים לי מלבן מסוים, בכל שאלה שהיא, לוקחים איזושהי נקודה על אחת הצלעות, סתם למשל את הנקודה הזאת, ובעצם יוצרים ממנה משולש שהבסיס שלו שווה הצלע הנגדית, שטח המשולש הזה תמיד יהיה חצי משטח המלבן, כיוון שהבסיס הוא גם הבסיס של המלבן, הגובה היא הצלע השנייה של המלבן, ונחלק את השטח הזה בעצם בשתיים כדי לקבל את שטח המשולש. בשני המקרים אנחנו רואים שעשו את אותו דבר. יצרו משולש שהשטח שלו שווה לחצי מהמלבן, ולכן השטח השחור בכל אחד מהמלבנים שווה לחצי מהשטח של המלבן כולו.